דובר שני, פרופסור זאב זלבסקי מבית הספר להנדסה. פרופסור זלבסקי מתמחה בננו פוטוניקה ואלקטרואופטיקה, הוא מרצה בבית הספר ההנדסה, כמובן הוא מלמד, בשנה הבאה הוא ילמד שני קורסים באופטיקה, הוא כמובן גם במעבדה. המחקר שלו עוסק במערכות דימות אופטיות והתקנים אופטו-אלקטרונים. פרופסור זלבסקי, בבקשה. שלום. אז קודם כל, פעם מישהו אמר לי שכל הרצאה טובה היא צריכה להתחיל בבדיחה, צריכה להסתיים בבדיחה, ורצו שהחלק שבין שתי הבדיחות יהיה כמה שיותר קצר, אז אני אנסה לקצר. אבל קודם אני אתחיל בבדיחה. אז אני כאמור מבית ספר להנדסה, ומה שאני יודע, מחלקים את עולם המדע לשלוש קטגוריות. יש את הניסיונאים שהכל עובד, אבל הם לא מבינים למה, יש את התיאורטיקאים שמבינים הכל, אבל כלום לא עובד כי הם לא עושים ניסויים. אני בבית ספר להנדסה, ואנחנו זה השילוב הטוב של שתי הקטגוריות הקודמות. כלום לא עובד ולא מבינים למה. בכל אופן, זה כמובן בדיחה, מי שלא מבין, אז עדיף שיבוא באמת ויראה שיש דברים שכן עובדים. והיופי באמת במדעי ההנדסה שמלומדים אצלנו, זה השילוב מצד אחד של דברים שהם בחזית המדע המחקרים, ומצד שני, דברים שיש להם את האפליקטיביות המיידית לצרכים של האנושות, לצרכים של התעשייה, לדברים שהם אתגרים קרובים, של שנים קרובות, לא אתגרים מרחיקי לכת. אני מתעסק בננו-פוטוניקה, כמו שהוצגתי. מה זה ננו-פוטוניקה? ננו הסבירו לכם מה זה. זה חלק מאוד מאוד קטן, מיליארדית המטר. פוטוניקה זה כל מה שקשור לאור. אז מה בעצם נעשה בתחום הזה? היופי זה שבאמת בזכות ההתקדמות בשנים האחרונות של מדע הטכנולוגי שמאפשר לייצר התקנים שונים, הרבה מאוד גישות שקשורות לייצור של התקנים המשלבות פוטוניקה, משלבות אור, הפכו לאפשריים. הרבה מאוד התקנים. איזה התקנים? למשל, אתם רואים בשקף הזה, אני גם אשמח אגב אם מישהו יחבא שם את האור. אז קודם כל, אחד הדברים שנחקרים בבר אילן וגם אצלנו זה הנושא של איך לממש מעבדה על שבב. תחשבו שיש לכם שבב קטן בגודל של מילימטרים על מילימטרים, אתם יכולים לשים את האצבע שלכם על השבב הזה, ייקחו מהאצבע שלכם איזושהי דגימה של דם נניח או של תאים מהאצבע שלכם, הם ינותחו בתוך השבב והוא ייתן לכם אינדיקציה לגבי מצב רפואי, מחלות וכדומה. אבק חכם זה פרויקט ממש מרתק. אגב, לא התחיל בארץ, אבל גם בארץ יש מחקר עליו. תוכלו למצוא אותו באתרים שקשורים לצבא ארצות הברית. מדובר על פיתוח של רכיבים קטנים, שהם בגודל כמו אבק, קטנים ממילימטר, שהרכיבים האלה שהם מפוזרים בתוך החדר, כוללים בתוכם חיישנים שיכולים גם להעביר תמונה וגם לחוש, לא רק תמונה, לחוש תזוזה, לחוש חום, הם מתקשרים ביניהם והם יכולים להעביר אינפורמציה אחורה. נניח אולי בחדר הזה אפילו מישהו פיזר כזה אבק והוא עכשיו יודע ורואה מה אתם עושים בלי שאתם יכולים לדעת שהוא רואה אתכם. זה פרויקט אמיתי, זה לא סיינס פיקשן. אני מדבר איתכם על סיבים, סיבים, הדברים הדקים האלה שעובים כקוטר של שערה, שהיום יודעים לעשות בתוכם, להשתמש בהם לא רק כדי להעביר אור, אלא להשתמש בהם כהתקנים. תחשבו על מישהו, יש לו אוטו עומד במרטף שלו, במוסך שלו, הוא לוקח את הסיב הזה, מגלגל אותו, זה משהו קטן ודק, שם בכיס, יורד למטה, פורס את הסיב במוסך שלו, והסיב הזה נהיה מקור אור שמאיר לו את המוסך, במקום להוריד מנורה, שזה תופס נפח וזה תופס משקל. תחשבו כנ"ל לסיבים לטיפול רפואי, תחשבו על סיב, שוב, שכותרו כסערה, שיכול להיכנס לתוך הגוף שלכם בצורה של פולשניות מועטה, ולעשות דיאגנוסטיקה של מה קורה בגוף שלכם, לשדר תמונה אחורה, אבל גם לטפל בבעיות שהוא מגלה. מחשוב אופטי. היום המחשוב הוא מבוצע בעזרת אמצעים של אלקטרוניקה. יש מחקרים שהם חלקם כבר אפליקטיביים לפיתוח של שבבים בסיליקון, באותו חומר שמנו עושים את השבבים של המיקרואלקטרוניקה, שיכיל רכיבים פוטונים שיזרזו את העיבוד של המיקרואלקטרוניקה, יאפשרו עיבוד יותר מהיר, יותר טוב, כאשר המחקר הזה בדרך כלל מתחלק לשלוש קטגוריות. סגירת מעגל שכזה, שבו מנסים בתוך הסיליקון לעשות מצד אחד מקורות אור, מצד שני
מודולטורים שיפננו, ישימו מידע על האור הזה, ומצד שלישי דטקטורים שידעו לקלוט את האור ולהגיד משהו על האור הזה. אז זה גם מחקרים שנעשים, ויש עוד אפליקציות שאני לא אזכיר. אני אתמקד בקצרה, אמרנו 40 דקות עוד כמה נשאר לי, בארבעה פרויקטים. כל פרויקט לא יותר מחצי שעה אני אדבר עליו. הפרויקט הראשון אני קורא לו מיקרופון אופטי. אחד הדברים שאנחנו פיתחנו זה מערכת, מערכת שנראית באופן, מערכת שנראית באופן הבא. מדובר על מצלמה עם עדשה ולייזר. זה כל המערכת. והמערכת הזאת יכולה מטווחים של מאות מטרים לשמוע, נניח אתם עומדים עכשיו מאות מטרים ממני, ואני את המערכת הזאת שם מולכם, אני יכול לשמוע, אם אתם מלחשישים אפילו אחד לשני, לשמוע מה כל אחד מכם אומר. אני יכול, אם יש לכם טלפון סלולרי, לשמוע מה אומרים בקו השני של הטלפון. אני יכול להוציא אינפורמציה של ה-EKG שלכם, של פעימות הלב שלכם, וגם למדוד את הלחץ דם שלכם, של כולכם ביחד. סתם כדוגמה, זה ניסוי שנעשה, זה לא 60 מטר, זה מ-90 מטר. יש פה את מרכז הננו-טכנולוגיה שנבנה לפני כשנה, ובאחד הקיצים אני התרחקתי 90 מטר מהמערכת, ו... סטודנט שהפעיל את המערכת ניסה להוציא את פעימות הלב שלי. רוצה לראות אם יש לי לב, הוא התקשר אל אמר תפעיל את הלב, בוא נראה אם שומעים משהו. עכשיו אני עמדתי בתוך אתר בנייה רועש, גם 90 מטר שזה רחוק, אבל בתוך אתר בנייה רועש. וזה מה שהוא הצליח לקבל, זה אני עם החולצה שלי, זה החזה שלי, הוא מאיר לי עם הלייזר על החזה, זה מה שהוא מצליח להפיק. זה לא שיש לי בעיות לב, פשוט יש פה הרבה מצגות שעלו למחשב, אז הוא לא עובד טוב. אבל שמעתם פעימות לב, לא שמעתם ברקע, באמת, הלב שלי בסדר, אל תדאגו, הכל טוב. ברקע, לא שמעתם את הפטיש אוויר שעבד לידי. וזה המטווח של 90 מטר. תחשבו מה אופטיקה יכולה להביא. היא יכולה לספק לא רק אפשרות של לראות יותר טוב, אלא גם אפשרות של לשמוע, לחוש. אופטיקה או ננו-פוטוניקה בפרט, זה הם כלי מאוד חזק לחיווי. טרנזיסטורים פוטונים, אני לא אכנס לזה יותר מדי, אני רואה שיש פה לחצים. כן, אני מתחילה לנוע בעצבנות. כן, כן. אז אנחנו, זה סתם דוגמה של התקנים שאנחנו מייצרים, לא רק אני, גם אחרים שחוקרים בבר אילן בהנדסה, רכיבים שהממדים שלהם הם מיליארדית המטר, והם מאפשרים בעזרת פוטונים לאבד מידע ולאפשר לשבב, כמו שבב של מחשב, לעבוד יותר טוב ויותר מהר. הדבר הלפני האחרון זה... אתם רואים מה זה אומר? אני עובר על השקפים, אין שום בעיה, אנחנו נספיק הכל. זה סיבים, סיבים מיוחדים שקוטר הסיבים כקוטר השערה, הזכרתי את זה קודם, יכולים להיכנס לתוך הגוף במינימום פולשניות ולהחזיר אחורה, לשלוח אחורה תמונה ברזולוציה מאוד טובה, וגם לאפשר טיפול, במידה והתמונה נותנת אינדיקציה לאיזושהי בעיה רפואית, טיפול באותה בעיה. זו דוגמה של כל מיני סיבים שהם יוצרו. והדבר האחרון שאני מראה פה זה שהראיתי לכם איך שומעים יותר טוב, איך שומעים בעזרת אור, אפשר גם לראות יותר טוב בעזרת אור. כל מערכת אופטית, כולל את העין שלכם, היא מוגבלת ביכולת שלה להפריד בין פרטים מרחביים. ויש תחום שלם שקשור לאספקט הנדסי של ננו-פוטוניקה, וזה תחום שבו מנסים, תחום שנקרא סופר רזולוציה, זה תחום שבו מנסים לשפר את המגבלה של יכולת הפרדה מרחבית של כל מערכת אופטית, החל ממערכת שמיועדת למיקרוסקופיה, פה אנחנו רואים דוגמה של תאים שהם מטושטשים, אי אפשר להפריד ביניהם, נראים כגוש אחד בגלל שהרזולוציה של המצלמה, של האופטיקה לא מספקת, ובעזרת טריק שאנחנו עושים ננו-פוטוני באופטיקה, פתאום כן אפשר להפריד. עוד דוגמה אחרת, למשל, אם יש לנו נניח כרטיס, כלומר השיפור של הרזולוציה יכול להיות לא רק ברזולוציה הרוחבית, אלא גם לעומק. מה זאת אומרת? נניח יש לנו מצלמה, לכל מצלמה יש עומק פוקוס מוגבל. תחשבו על כרטיס ביקור שנמצא קרוב למצלמה, אז במצב רגיל הנופים הרחוקים נראים חדים, אבל כרטיס הביקור הוא מטושטש. אם מוסיפים איזשהו רכיב להדשה, בלי לקלקל את איכות התמונה, אפשר לראות את הנופים הרחוקים טוב, אבל גם את כרטיס הביקור אפשר יהיה כן לקרוא אותו. וזה שיפור שיכול להתאים לא רק למצלמות, אלא גם לשפר בעיות ראייה. אני רואה שחלק מכם עם משקפיים, אחרי גיל 45 יש בעיה שנקראת פרסביופיה. זה בעיה שבה
העין כבר לא יכולה לשנות את אורך המוקד שלה, שזה מה שקורה כשאתם מסתכלים קרוב קוראים או מסתכלים רחוק, ובעזרת הטריק הזה שמודבע, איזשהו פרופיל שמודבע בעדשות מגע, במשקפיים או בעדשות קטרקט, הבן אדם יכול לקרוא, להסתכל רחוק, להסתכל לטווחי ביניים, והכל לראות בפוקוס, לא מטושטש. תודה רבה.